לתת קשר. שלום דודי פטימר, כתב מעריב, מה שלומך? שלום אבי, מה שלומך? אצלי מצוין. נהדר, כשאני מדבר איתך אז הכל בסדר, אנחנו מדברים על מוזיקה, על אומנים, על ישראלים. ברקע אנחנו... מוזיקה, אחי. נכון, וברקע אנחנו שומעים את בועז שרעבי, שהוא כבר בן 72, והוא לא מסתפק בחיים רגועים, והוא יוצא לדרכים לסיבוב הופעות חדש. חורפי. הוא לא מוציא חומרים חדשים, הוא מסתפק להגיש לקהל את החומרים האהובים והישנים והטובים שלו. ואני תוהה, איזה מין בן אדם פגשת? קשה עדיין עם הקושי והרגשת הקיפוח הקשה שהוא נסע כל חייו? דבר ראשון, אין קיפוח, הוא לא מרגיש מקופח, והוא מרגיש את זה לאורך כל הרעיון. אוקיי. אבל כן, הוא מרגיש את החומרים החדשים שהוא הוציא לפני שנה בערך, שיר חדש. התקשורת לא באמת מתעניינת בה, בחומרים האלה. והוא מרגיש שאין טעם כבר, אתה יודע, כמו כל אומן ותיק, אין טעם להוציא חומרים חדשים בשביל מה להשקיע כסף אולפן, זה השקעה בכל זאת. ואתה עובד על שיר ואתה משקיע ואתה מרגיש שהשיר הזה טוב, ואתה זוכה להתעלמות. אז הוא לא מרגיש מקופח, אבל הוא הפסיק פשוט, אתה יודע, החליט לוותר מראש במקום להילחם בתחלות רוח, מה שנקרא. דודי, תגיד לי, אנחנו אתה זוכר את השיר שלו שהוא הפתעה מבחינת כולנו? הלוואי? אתה זוכר לאיזה מקום הוא הגיע בקדם אירוויזיון שהוא השתתף בו? לפני אחרון אם אני לא טועה. לא, אחרון עם נקודה אחת. אחרון עם נקודה אחת. ולדעתי הוא השיר היחיד שנשאר מאותו קדם אירוויזיון שעדיין סוג של המנון. הוא מכיר בזה שאולי צריך זמן להקל את החומרים שהוא יוצר ובסופו של דבר הוא מקבל את ההכרה שמגיעה לו? הוא לא יוסי גיספן, מה לעשות? תראה, אהבתי, שאלה רצינית. שמה, הוא מודע לכך שלוקח לקלאסיקות זמן להיווצר, אבל בוא לא נשכח שהלוואי לא לוקח לו עד כמה שנים לקבל את ההכרה, זה עדיין הפך ללהיט, למרות שזה לא זכה, אתה יודע, לא הגיע למקום הריאלי בקדם, אבל עדיין זה שיר שזכה להצלחה בזמן אמת, כמו שיקח את פמלה, או את כל הלעיתים שלו, נגיד חייך וחיי, זה שהוא ביצע בפסטיבל הזה, אבל הוא לא זכה איתו במקום הראשון. לא, לא, זה כנראה לא שירים לשמיעה הראשונה. למקום ראשון. כן. נכון. זה שיר שאתה, גם השיר הזה, הלוואי שגיא תרח ושם לנו אותו ברקע, זה שיר נפלא ונהדר. ולקח לו זמן להיכנס באמת להיכנס ללב של אנשים. איזה קהל מגיע להופעות שלו לפי עדותו? קהל, תראה, אני הייתי בהופעה שלו לפני בערך שנה בפסטיבל הפסנתר, קהל מגוון, בין אנשים בגילי שזה בני 30-31, צעירים יותר, וגם אתה יודע, מבוגרים שאוהבים להיחס בנוסטלגיה הזאת, בני 70 פלוס ומעלה. ההופעות הקרובות של בועז שרעבי במסגרת סיבוב ההופעות החורף, ב-11 בדצמבר בברלה, בלהבות חביבה, ב-23 בדצמבר בזאפה חיפה, ב-8 בינואר במרכז הבמה בגני תקווה, וחסרה לי פה הופעה בתל אביב, אני אדבר עם בועז על זה בהזדמנות אחרת. דודי פטימר, חוקר הזמר העברי, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה לך אבי, כמו תמיד. להתראות, תענו כמו תמיד. להתראות.